ברוכים הבאים לארגון הקבלנים והבונים מחוז תל אביב והמרכז, הכוח המניע מאחורי הבנייה בישראל. ארגון הקבלנים והבונים מחוז תל אביב והמרכז מונה כ-460 קבלנים ויזמים, כאשר למעלה מ-30% מהחברות הנסחרות במדד תל אביב נדל"ן משויכות לארגון. לפי דירוג BDI לשנת 2023, 15 מתוך 20, שהם 75% מחברות הבנייה המובילות בישראל, הינן חברות בארגון. הארגון שלנו פועל לילות כימים באסרטיביות ובנחישות לקדם מעמדם של קבלני ישראל וחיזוק ענף הבנייה והנדל"ן. בשנה האחרונה קידמנו יותר מ-200 תיקים ברשם הקבלנים במשרד הבינוי והשיכון במסגרת המסלול הירוק. צוותי הארגון טיפלו בעשרות פניות מול חברת החשמל, תאגידי המים, פיקוד העורף וכיבוי והצלה לישראל. מלבד זאת, הארגון קידם ועזר ליותר מ-100 פניות של חברי הארגון בעבודה מול ועדות התכנון המקומיות והמחוזיות, רשויות רישוי, מנהלי הנדסה וגופים מוניציפליים נוספים. קיימנו עשרות ימי עיון והשתלמויות מקצועיות. במהלך מלחמת חרבות ברזל, הארגון עבר להתנהלות חירום בחלק מהזמן והוביל להישגים משמעותיים מאוד, כדוגמת פתיחת אתרי הבנייה בתל אביב ובערים נוספות במרכז. הערכת תמ"א 38 בפרויקטים בתהליך עד סוף השנה. בנוסף, יזמנו קורס פיקוח תנועה ברשות הרישוי תל אביב לעובדים בחברות קבלניות בארגון, וזה רק על קצה המזלג מהפעילות שלנו בשנה האחרונה. ארגון הקבלנים והבונים מחוז תל אביב והמרכז. כשהולכים לבד מגיעים מהר, כשהולכים יחד מגיעים רחוק.